כמה כבדה כוס המים? זה שיר שכתב ברק פלדמן ואני רוצה לדבר איתכם עליו. כמה פעמים ביום אתם מחזיקים כוס מים? 10? 20 פעמים? לכמה זמן אתם מחזיקים אותה? אולי 10 שניות לכל היותר. זו פעולה קטנה שלא דורשת מאיתנו הרבה מאמץ ואנחנו לא באמת סופרים אותה. אבל אם נחזיק אותה 5 דקות או 10 דקות, זה כבר מתחיל להיות קשה. היד מתחילה לרעוד, השרירים מתחילים לכאוב, והרי זו פעולה ממש פשוטה וקטנה, לא? זה מזכיר לי מושג שכדאי לכם להכיר שנקרא תשישות חמלה. הוא מתאר שחיקה מנטלית ופיזית שנוצרת בעקבות דאגה או טיפול ממושך באדם אחר. בני משפחה מטפלים שחוו את זה סיפרו שהם עייפים מאוד, עצבניים וחסרי שקט, בלי סיבה נראית לעין, ואין להם כוח להיות אמפתיים כלפי אנשים אחרים. כשיודעים מה זאת תשישות חמלה, מבינים את זה קצת יותר. כי הטיפול באדם קרוב, לאורך זמן, עלול להביא אותנו למצב של תשישות חמלה, בגלל אופי ומשך הטיפול. אפשר לומר שתשישות החמלה מתפתחת בתהליך איטי ושקט לאורך זמן. אנחנו לא ממש שמים לב שזה קורה, כי זה מצטבר לאט לאט. משימות קטנות שמצטברות, כמו להחזיק כוס מים. לוקח זמן להבין שאנחנו באמת חווים תשישות חמלה. במובן מסוים, אומרים לנו שחמלה ואמפתיה הן משאב מוגבל, שדורש מאיתנו מאמץ. כשהמשאב הזה נגמר, גם היכולת שלנו להיות אמפתיים נפגעת. הדרך להימנע מתשישות חמלה היא לנסות לצמצם את השחיקה, למצוא דברים שנותנים לנו כוח, לקבל עזרה ותמיכה מאנשים אחרים. כי אם לא נעשה את זה, השחיקה תגדל, וזה לא טוב לאף אחד. תחשבו על זה, ותנסו למצוא את הדרך שלכם לצמצם את השחיקה. או כמו שברק פלדמן אומר בסוף השיר שלו, להניח מדי פעם את הכוס.